היה גם אינג'רה, היה גם אינג'רה. כן? יותר מדי שהביא לי אינג'רה וסכין. סכין של אוכל, רק עם אינג'רה. אחד הדברים הכי זכורים לי זה שהיית עושה לייבים בטיקטוק, היית אומר, כן, מי מביא לי עכשיו ספרייט, לא יודע מה, תוך 2 דקות, זה הספונטני, היינו... זה גאוני, כאילו, לחשוב על הדבר הזה, אחלה שיווק, כאילו. אני זוכר את היום, עוד היינו במספרה, היינו, נראה לי הראשון זה היה, כן, נראה לי זה היה קולה. היינו במספרה, שזה היום חם וזה, עכשיו אני יש לי בעיה מדי פעמים אם אני אוכל או משהו כזה, זה משהו דודה למוגז. אמרתי, בוא נשאר, אני חייב מוגז. עכשיו, כל הספרים היו לא פנויים. אמרתי, מי עכשיו יכול להביא לי קולה? אמרתי, כולם, אתה יודע, כל ספר עם לקוח, אין לך עכשיו ממתינים במספרה, במספרה אין ממתינים. זה לפי אפליקציה, כל אחד מגיע בשעה שלו. אז אין לך במספרה ממתינים, אתה בין דברים כאלה. אמרתי, מי עכשיו יביא שתייה? אמרתי, בוא נעשה ניסוי. יעשה לייב באינסטגרם, זה היה אינסטגרם, עשינו לייב באינסטגרם. אמרתי, בוא נראה. רשמתי בכותרת, הגרלה תספורת חינם. עכשיו, בן אדם רואה חינם. אולי ייכנס. הגרלה תספורת חינם. אמרתי, טוב חברים, מי שמגיע לפה ראשון עם קולה מקבל, נראה לי זה היה 3 תספורות חינם. תקשיב סלמן, אני אומר לך, לא יותר מ4 דקות, ואני מגיע עם קולה. פתאום עוד אנשים. הייתי רואה אנשים רצים, במבה, לא היה גם יודע מה. אינג'רה, היה גם אינג'רה. כן? יותר מדי שהביא לי אינג'רה וסכין. סכין של אוכל, רק עם אינג'רה.